ילד בן 4, גיליתי שיש לי צליאק. וממש מתגעגע למאפין טעימים עם קצפת צבעונית. שחר, את יכולה בבקשה להכין לי כזה? בטח נהיית שאני אכין לך מאפינס. הם יהיו גם ללא גלוטן וגם טבעוניים, שזה אתגר אני יודעת, אבל בואו נצא לדרך. קמח שיבולת שועל. ולזה אני מוסיפה תערובת קמח רב תכליתית ללא גלוטן. אני מוסיפה לזה אבקת אפייה וסודה לשתייה. אני מוסיפה סוכר. מערבבת את היבשים ממש ממש טוב. שברגע שהחלב עם הלימון נוגע בסודה לשתייה, אז מתחילה בעצם תסיסה שיוצרת לנו הרבה בועות אוויר. ככל שאני אערבב יותר, אני פשוט אפוצץ את הבועות האלה, והעוגה שלי תצא יותר דחוסה ופחות אוורירית. יש לנו פה שמן ניטרלי, אנחנו רוצות להשתמש במחית וניל איכותית, שרואים ככה את כל הגרגירים. ועכשיו בעצם אני רוצה לערבב את התערובת הזאת כמה שפחות בצורה הכי יעילה. אז אני מתחילה מהמרכז, וכל פעם אני מוסיפה קצת מהצדדים למרכז, ומערבבת עד שאני מרגישה שהתערובת חלקה. זה נכנס עכשיו לתנור. אנחנו נוציא אותם, נקרר אותם, ונשים עליהם קצפת צבעונית בדיוק כמו שנטע רוצה. בלי ביצים ובלי חלב, תנוביס. יש לי פה שמנת צמחית, אני משתמשת הפעם בפלורה. אני הולכת להוסיף לה גם אינסטנט פודינג. הטריק שלנו כדי שתצא לנו קצפת שאנחנו יכולות ממש לזלף אותה, זה להקציף אותה במהירות יחסית נמוכה. אם אנחנו נקציף במהירות גבוהה, אז ייכנסו לנו בבת אחת מלא בועות לתוך הקצפת, ואז היא תהיה כזאת קשה. אבקת סוכר, אינסטנט פודינג. טעימה מאוד. עכשיו אנחנו נצבע את הקצפת. יש לי פה שקית דילוף, ולתוכה אני הולכת להכניס צנתר M1. אני מכניסה אותו לתוך השקית דילוף ונותנת לחיצה קטנה. הולכת להלביש על היד שלי. אני ממלאה את זה בעצם עד הגובה של היד שלי. סוגרת. ואני הולכת ללמד אתכם טריק קטן ומגניב. בקצה של השקית קליפס כזה קטן. בגלל שהאפייה הייתה בטמפרטורה נמוכה, אז הקפקיקס נשארו שטוחים ולא עלו למעלה. ועכשיו אני יכולה לקשט אותם בקצפת, וזה ייראה מאוד אסתטי. ומושכת את זה, ואז יצאת לסיבוב, ועולה לקומה שנייה. מפסיקה ללחוץ ומושכת. נטע, אני לא יכולה לחכות כבר לראות את התגובה שלך כשתקבל אותה.